אין יותר ראוי משלמה בר לקבל פרס על מפעל חיים. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה לאהוד על ההפתעה הנעימה והמדהימה. אני מודה לאקום על באמת זה מפעל חיים, זה לא דבר שחולף. זה מאוד מרגש אותי, אני באמת גם לא ישנתי כל הלילה. אני לא יודע מה להגיד, תאמינו לי. אני ממש מרוגש ובאמת אני חווה היום חגיגה מאוד גדולה של התרבות הישראלית. אני גאה בעם שלי, במוזיקה שלנו. תודה לאנשים שבחרו בי. אני רוצה להודות לאנשים שתמכו בי ובאמת למשך כל ה-40 שנה של העבודה הזאת. לסמסון זכרו לברכה, שהיה המורה האמיתי שלנו, באמת, נתן את הצבע ואת התוכן לברירה הטבעית, להוריי, לילדיי, למשפחתי שיושבים פה, אני ונטלי שמלווה אותי עם הרבה אהבה. אתם צריכים לדעת שאנחנו בודדים ויושבים בחושך. והנתינה שלכם, האהבה שלכם, גורמת לנו באמת לשמוח ולעשות את מה שאנחנו אוהבים לעשות. אני מודה לכם מקרב לב, תודה רבה לכם.